כמה אנשים עכשיו נמצאים פה, פה, רק בג'ולס, בני 20, 21, 22, שבעולם אחר, בעולם מקביל, במסלול אחר, הם היו יושבים פה עכשיו. וכל מה שצריך לעשות כדי לשפר את זה, אנחנו מוכנים לעשות את זה. צבא הגנה לישראל זה מקום מיוחד במינו. אין חיבור כזה של מקצועיות, ערכיות, ממלכתיות. אין מקום כזה. אשרינו שאנחנו משרתים בכזה ארגון שעוד יש לו משמעות ומשימה כל כך חשובה במדינת ישראל. חג שמח, כבוד השם.